בשעה טובה ומוצלחת, ואחרי קטיעות והפוגות, אנחנו שמחים לחזור אל מחזורי ההכרעה, מותחי העצבים של קרבות ההישרדות. הערב אנחנו צוללים עמוק אל מתחת לקו האדום, אל המאבק הקשה של קריית שמונה, לטפס אל חוף מבטחים. מתייצב את הערב הפועל חדרה, ומי שאימן את קריית שמונה בתחילת העונה קורצקי, בכל תוצאה פרט להפסד, חדרה תוכל כבר להשלים עם ההישארות, בסיום המשימות בעונה הדי מאכזבת שלה. נראה את הניסיון החדרתי הראשון עם סמי בורר, משאיר את זה הצידה לשטורם שמוציא שם את הרוחב. מי מגיע? זהו פדידה, משאיר לאחור, ברסקי! החוצה. לא קרוב אפילו. לא. מורגן מגביע אל הצד השני לנועם כהן שמוריד את הרוחב, שפירו! יופי של התקפה של קריית שמונה, מהלך נהדר ממגן למגן ומשם לשפירו. שבועט גבוה, בינתיים ניסיון של לוגסי שעובר שם יפה במסירת הרוחב. 25 דקות, עדיין ללא איום על הדשא, איום על המסגרת, סליחה. קריית שמונה מנסה יותר, יוזמת יותר, אבל לא מצא מסוכן. אולי עכשיו חדרה עם בורר ואלפרד כובש. האם יש שם נבדל? אין נבדל. הפועל חדרה עולה ליתרון. זהו סטיבן אלפרד. 1-0 הפועל חדרה. איום ראשון על השער. סמי בורר נוגח ועל הריבאונד אלפרד מגלגל מקרוב. אבל עכשיו בוא נראה את הביתה הרעה הזו של ג'יאן דו סנטוס. ועכשיו אלפרד משחרר את בורר, ופדידה לא בנבדל דוהר קדימה. פדידה יכול להעמיק את הבור שנמצאת בו קריית שמונה, אבל הכדור שלו חלש למרכז השער. זה עוד יותר מופרך ש-74% החזקה בכדור האלה לא מתכנסים לכדי איום על מסגרת השער. גם זה לא. בית שבת נוגח גבוה. עכשיו קריית שמונה יוצאת קדימה. שקר, מהיר, שקר, נבלם. האם הייתה שם נגיעת יד? יש, וזה יהיה אדום. נכון לעכשיו, רובי לבקוביץ' רואה את הכרטיס האדום, לא מתווכח בכלל עם ריין שרייבר על נגיעת היד מחוץ לרחבה, שהוא ניסה לעצור את שקר. כל שחקני חדרה מתגוננים, הכדור עולה על סף הרחבה, סיסה מרחיק. ניסיון של מורגן נבלם, עוד ניסיון של מורגן ושל בראון, שהיה בטוח שהגיע לו קרן, ובראון יקבל על זה צהוב. הנה הכדור למוזי שמוציא את הרוחב, פוגע שם בדרך באברמוב. ידיים הבטוחות של הרמן לוקחות את זה. מאמצי ההישרדות של קריית שמונה בבעיה קשה, אבל בוא נראה עכשיו את מרלון עם הרוחב, הכדור עובר דרך כולם ולא נכנס! איזה מזל לחדרה! מצב הכי טוב שלהם היום. וואו, איזה פספוס שם, זהו סבאי, שלא מצליח לדחוק את הכדור ממטר. קיאט, מניף את רגל שמאל קיאט, שוב, כדור למרכז השער. שקר עם הקרן. קיאט נוגח, וזה בפנים! הכדור עבר שם את הקו! הכדור עבר את הקו! לא, יש שם שריקה לנגיעת יד! והשער הזה מיד ייבדק ויאושר, אין אופציה אחרת. כדור עובר את הקו, נגיעת היד המדוברת הגיע אחרי. והאירוע הזה עכשיו ייבדק, ויהיה כאן שער לקריית שמונה. נחכה לפסק הדין של צוות השיפוט. עכשיו שימו לב, יש שער! קריית שמונה חוזרת למשחק, 1-1. זה עדיין לא משמעותי, קריית שמונה צריכה לנצל כאן את הזמן כדי לחפש את השער השני. ברוב הטקו זה 1-1. נכון. תסתכל, תראה במחשב. בוא נראה את הכדור שם ברחבה, בחר, שקר, שקר נבלם, עוד ניסיון, הצלה גדולה של הרמן. איזה מצב. מצב ענק לקריית שמונה להפוך כאן את התוצאה, שורת החמצות של שקר ובחר. מה שקר החמיץ פה, איזה החמצה, מה זה דבר? לא נגמר, קריית שמונה ממשיכה להפעיל את המחמש. זהו, נגמר המשחק. קריית שמונה מסיימת את המשחק הזה בטייקו, והפער בינה לחוף מבטחים צומח. הפועל חדרה מנגד מאושרת בנקודה הזו, ואפשר להגיד שהיא נשארת בליגה. היה לנו כאן משחק מאוד מאוד דרמטי עם הרבה מאוד סיפורים. אפשר להגיד בסך הכל שהצדק נעשה בסופו של דבר.
אותנו.